עברתי מזמן את הפנסיה, ואנשים קרובים אליי, הילדים שלי ומשפחה, שואלים אותי עד מתי אני רוצה להמשיך לעבוד. עד מתי את רוצה לעבוד, אמא? אז חשבתי לעצמי באמת עד מתי אני רוצה לעבוד, ואז הבנתי שאני לא עובדת. אני לא הולכת לעבודה, אני לא עובדת, אני פשוט בשליחות. בשליחות עם פרנסה בצידה. ומהי השליחות הזאת? והבנתי שזה בעצם לגעת באנשים, להקשיב לאנשים, לעזור לאנשים, לעשות בשבילם הבדל, לאהוב אותם. וזאת לא עבודה. ממש לא עבודה. אני ממש מרגישה זכות ללכת לעבודה. מה אתם חושבים? איך זה אצלכם? אשמח לשמוע.